שלום, שמי סיני גז, היזם של פרויקט עדות. לפרויקט עדות יש שתי מטרות עיקריות. האחת, לאסוף כמה שיותר עדויות בגוף ראשון של אירועים חשובים בהיסטוריה של עם ישראל, ולייצר מהם מאגר. השנייה, לחזק את הקשר בין הדור הצעיר לבין ההיסטוריה של עם ישראל. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו יוצרים שיתופי פעולה עם בתי ספר ואגודות סטודנטים, מציידים אותם בציוד הדרוש ושולחים אותם לצלם עדויות. העדויות הן של אנשים שחוו אירועים חשובים ויכולים לספר עליהם בגוף ראשון. הסטודנטים והתלמידים לומדים על התקופה, מראיינים את אותם אנשים ומעלים את העדות המשלמה לרשת האינטרנט. ככה אנחנו בעצם יוצרים מאגר עדויות אותנטיות שפתוחות לכולם באופן חופשי נגיש, ללא צורך בסיסמה או בתשלום. למעשה זה נוגע לכולנו. לכל אחד מאיתנו יש קרוב משפחה, סבא, סבתא, שחוו אירוע משמעותי. כולנו היינו רוצים שהסיפור שלהם יישמר גם לדורות הבאים. כדי שנוכל להצליח לעשות את זה, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. אנחנו צריכים לרכוש ציוד ברמה כמה שיותר גבוהה, על מנת שהעדויות האלה יישמרו לכמה שיותר זמן. בואו לקחת חלק בפרויקט עדות, למען הדורות הקודמים ולמען הדורות הבאים.